בוקר טוב לכל גולשי עומרי TVCOL, אנחנו מבזק הרכילות השני. ונעבור לכותרות. אתמול סיפרתי לכם באתר על פרשת הסמים בבית האח הגדול, הדיירת יעל ברון בעצם סיפרה בשם קוד לדיירת יאנה יוסף על השימוש שלה בסמים קלים. כל הפרשה התפוצצה ויצרה איזשהו גל. אנחנו עוד יודעים לאיפה זה הולך, אנחנו יודעים שההפקה כרגע מתנצלה פחות או יותר על הסיפור, ואולי בשידור הקרוב ביום שלישי יהיה עסקור לפרשה, אולי יעל בעצם תצא גם לסוויט הממול, אני יודע, אתקן אתכם בהמשך מה קורה עם זה. ונעבור לקודי סבג. למי שפספס אתמול ערוץ 20, ורוב הסגנים שפספסתם, כי מי צופה בימינו בערוץ 20? במהלך השידור אתמול, במהלך אחד השידורים החיים, קודי יצא ליאנה וקילל אותה, לא שבפניה, אבל טען שהיא רוסייה ומגילה ושרד אותו מוות וחודש וחצי מבזבז על התאונה, ורק אישה שהיא רוסייה הייתה מתנהגת ככה, ואם הייתה מרוקאית, היא לא הייתה מתנהגת ככה. קטע מלא יעלה בהמשך היום לאתר, אתם מוזמנים לראות את זה. ונעבור לאייטם הבא, גמר המרוץ למיליון. אחרי שהבלונדיניות זכו במפתיע, שאגב לא כזה נורא, הן היו מאוד מתוקות. יש המון שמועות ברשת של עזרו להם ולא עזרו להם, יש קטעים בערך כמו, אתם זוכרים את הסיפור גבס של התימניות מהמרוץ למיליון, היה גבס, לא היה גבס, שיקרו, לא שיקרו, אז גם במקרה הזה אנשים שצפו וחקרו ונברו בתוך השידורים בעצם שהיו של הגמר, מצאו איזושהי אפשרות שהם עזרו לבנות ולאחים לא, בקיצור, אני אשתדל לעלות במשך לנו את הקטע המלא, אבל אני יכול לספר לכם כבר שיש המון שמועות סביב זה, אנחנו ניתן את התגובה של רשת והפקת המרוץ למיליון במשך היום באתר. ונעבור לכוכב נולד, עונת העשור בפתח, מסתבר שלא נמאס להם, למרות The Voice. אנחנו יכולים רק לספר לכם שברגעים אלה ממש מתקיימים האודישינים לעונה העשירית, בעצם בין הראשונים, כאן האמת לא כזה רחוק, בבימה יש אלפי אנשים מבחוץ, כנראה לא יתקבלו ל-The Voice. העונה העשירית אמורה לחזור בעוד חודשיים למסכים. משה פרץ הוא השופט החדש, הוא יהיה עם מירי מסיקה וגם גידי גוב שיצטרף, גידי גוב, וצדי צרפתי וצביקה הדר. בקיצור, חף לרגילה. מעניין האמת לראות מה יהיה עם הרייטינג, אבל אנשים עדיין מגיעים לאודישנים, למרות שציפו להם אכזבה, אבל זה תל אביב, אולי בואו נחכה לאודישנים בחיפה וכאלה, הבימה בינתיים מפוצצת. אולי משם יצא הכוכב הנולד הבא שיזכה לעוד איזה 3 דקות תהילה וישכחו אותו שבוע אחרי. ונעבור לאייטם הבא, לי גרינר, כן, היא עדיין איתנו, בעצם הולכת לעבור דירה, הולכת לגור עם הבן זוג שלה, יוסי צבר, בדירה יותר גדולה, כרגע הם גרים בדירת חדר וחצי, אתם חושבים שהיה שם כמה פעמים, הדירה מקסימה, אבל הם מחפשים דירה יותר גדולה, יש להם גם 2 כלבים, איפה כולם ייכנסו? אני טועה, אז כמו שאתם בטח יודעים, לי עומדת להתחתן בעוד 3 חודשים, חתונה גדולה, מפורסמת, עם המון אנשים, צלמים, אני אהיה שם להתקן אתכם, לי, שיהיה במזל. וזהו, זה היה מבזק רכילות השני שלנו להיום, אנחנו נהיה איתכם בעצם כל יום מעכשיו, נשתף אתכם ברכילות, משתדלים כל יום, לפעמים יש קצת בעיות, ואתם מוזמנים להמשיך לקרוא, לצפות, והנה באתר יש לנו את תום ועדל שלא הספקתי כבר לדבר עליהם, ונקרוא לראות את הם ממשיכים לריב. אז מזמינים לראות את זה, ואת כל פרשת יעל, ועוד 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 סיפורים. אנחנו נהיה כאן כל יום, אז תמשיכו להגיב, לתקבק, לעשות לייק ושאר ווואטאבר, שיהיה לכם המשך יום נעים.